שלום, ברוכים הבאים לעוד פרק של בוף, אני אור דוד, ואנחנו עם זה, אח, קוסטר. יאי, עדיין אותך בי. עדיין אותך בי. אני כן. עושים אותי! תפסיקו להעיף אותי. רגע, אתה יכול לשים עם התוכנה הזאת שלך שירים... לא, אני כבר, אני עברתי מחשב, אין לי זה פה. עזוב שירים, יאללה, נו. מקסימום תוריד את הפרק למחשב שלך ותערוך אותו שם. טום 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 לא, הם מעיפים אותי כל שנייה. יאללה, בוא נתחיל, אתה הפרטיס. אני יכול אבל לבחור, הם לא נותנים לי. טוב, תעיף את זה, תבטל את זה. איך אני עושה, איך אני מבטל את זה? יש לך את הקומפרטר? נכון. נכון. Oh my god, it was rare Minecraft mount. Pref, you need Java to play MC. אוקיי, קיוויתי את זה כאילו? מעמד, סטאקר, אב סטאקר, אה, דיסייבל, אוקיי, עכשיו לא יכול לנעיף אותי, יופי. אז אני אקח אחד מהם. יאללה, בוא נלך, הנה, אחד, 49, סרבר 49, גו, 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 כולם, יאללה. יאללה, טוב, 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 אשכח. טוב, טוב, כולם טוב. כולם טוב, כולם טוב. רגע, הם לא יודעים אם אנחנו בזה ברידג'ס. כן, כי יש דיליי, יש דיליי, אז... הם צריכים לבחור פשוט סרבר 49, כשהם... כן. לוחצים על הסקלטון שם. אני כבר מבין בעניין הזה. הנה, הנה, נכנסו אנשים. כנראה הם קלטו את ה... הנה, איך אתה בלייב? או, אנחנו מבינים... תלכו לצהוב. ילו. ראית, מחליפים מיינקראפט ממונופול ופום, צופים. ופום, כן, מה זה, כמה יש לך? פום. אני לא בלייב. פום, פום, פום. היי, אקסבוקס גיימר. כמה צופים יש? הייתה עם הכל. 44. או. אז תחליף את המונופול בשם של הזה. אני, עם השם הזה? לא יודע. אוקיי, כולם לקחת צהוב, צהוב תיקחו אנשים. אם לא תיקחו צהוב, אם לא תלחצו על הכבשה הצהובה, לא תהיו איתנו. לחצו על הכבשה, פשוט תרביצו על הכבשה הצהובה הזאת, עד שתוכלו להוציא ממנו את המיץ. להוציא ממנו את המיץ, לא, לא, לא. מיץ כבשה? טוב, אני אפסיק לצלם עד שנתחיל... רגע, אני לא מצלם בכלל. כי אני כן מצלם. אנחנו מצלמים תוך כדי לייב למי שעוד לא הבין בפרק שלי, או שיבין, אני לא יודע מה, איך ההיגיון עובד כזה. לא משנה, קיצר, אני אפסיק לצלם, ונתראה כשנתחיל. כולנו בפרק הבא! לא רגע, דאללה. לא, לא, כשנתחיל, יאללה, בוא חוזר. כשנתחיל! אוקיי, הנה, מתחיל עוד 4 שניות. וואי, המוזיקה הזאת חופרת לי. לא יודע, לא שומע. שימו לי קופירייט סטרייק על זה. אוי, יוי. מתחילים, יאללה. יאללה, ו... אוקיי, אז דבר ראשון, לוקחים כמה פיסות של עץ. נכון. זהירות, המים קרים או חמים? קיצר, לא לדרוך על המים, לא משנה אם הם קרים או חמים. הם, אולי הם קרים, אולי הם חביב, אף אחד לא שרד את זה. בכל מקרה תמותו. גם אם הם קרים תמותו. כן, נכון. זוז, מי זה פה? היפותרמיה. חוצה, חוצה. אני קורא את העץ הזה. לא, נו, די, זה העץ שלי. אוי, יש בעיה. די, נו, זוז עם העץ שלי. מה כולם פה? מה כולם פה פתאום? לא רוצים את העץ שלך, דוד. כן, לא נכנסים לי לאמצע, לא נותנים לי לחוט אותו. זוז, תפסיקו לגרום לי את העץ. יאללה, אני לוקח פה קצת קול. הפעם בוא נראה אם אני יכול להכין טורצ'ים. אוקיי, יאללה, יאללה. איפה אתה? או להביא לך דברים, אתה יודע. המשחק ההוא, זוכר את המשחק ההוא? כן, נכון. אני זוכר. אני צריך 3 קובלסטון סטינגר כדי לעשות פיקאקס. אני אביא לך פיקאקס. לא עשיתי את זה. אוקיי, תביא לי פיקאקס. אוי, שיט. אוקיי. פיקאקס, פיקאקס. רגע, יאללה. אני לחמם, אוקיי, סבבה, קח. תודה. אוקיי, יאללה, אני מתחיל לחפש איירון. בהצלחה. דיימונד. לא, דיימונד לא, אין לי איירון פיקאקס. אני מחפש איירון, אתה מחפש דיימונד, אני מחפש איירון. או, רגע. יש פה איירון למעלה. טורצ'ים אני צריך. נכון. יש לך פה קול. אוקיי, למי שיש איירון להביא לנו אותו, אנחנו נדאג. יש לך פה למעלה. דוד, תסתכל מאחוריי. מה, מה, איפה? אח, אח. מאחוריי. איפה למעלה? סינגר דיימונדס, איפה. יש לך לצופן לדיימונדס? נכון, נכון. אני צריך, תקשיבו, צופים, אני צריך למצוא 3 דיימונדס, אני מכין דיימונד פיקאקס, תקיד שהיינר, אז אני יכול למצוא באיזו... וואט דה פאק. אתה שמעת אותי בלאגים? כן, פתאום אתה מקוטע כזה. לא, זהו, זהו. מה, הם מביאים לי דברים? איפה דיימונדס? או, דיימונדס. יפה, אתה לא צריך. אני פעם אחת מצאתי פה דיימונד.
אני מוצא כל הזמן. אחלה, עכשיו אפשר להכין דיימונד פיקקס. נהריה, דיימונד. מה? שקוראים לנו, בואו, תוצא דיימונד. כן, אבל זה תיתן לסטינגר, אם אתה רואה את הלייב. אני מניח שכן. אולי, אולי הם סתם כזה, היי, דוד. היי. אוקיי, קול. לא צריך קול, אבל אני אקח שתיים. פיירון. וואו. קצת לאגס עם עם הבלוקפאק. אתה יש לך לאגים בשיחה. עוד פעם. לא יודע, אולי. כנראה כי אתה בלייב וגם משחק במיימפלקס. מיימפלקס זה שילוב של קומפלקס. יש לי בלוקלאג. יש לך מה? בלוקלאג. מה עכשיו מיניגים מיניגים? הקשרים. כי אנחנו משחקים בהקשרים. הוא רשם פקודה בצ'אט וזה העביר אוטומטית לפה. Last one is go east to the final. לא ליפול למים חבר'ה, זה מסוכן. מים זה לא טוב. טוב, קצת בעיה קטנה דוד, אני חופר, לא מקבל שום דבר וזה כבר נמשך הרבה זמן. כן, אני גם, יש לי שש איירון. זה לא הרבה. אף אחד לא זז, אף אחד לא זז, אני כמו רוח רפאים. אני עובר בום בום בום. אוי, יש פה מישהי. הנה עוד איירון. מה אתה אומר? עוד איירון. אה, יש פה דיימונדס. באמת יש לך. אחלה, נחצו אותם. מה זה, מי חוצב פה? עוד איירון. או, וואו, זה הולך להיות בום ממש מעצבן. אני יכול לשחות, אני יכול לשחות באמצע. מה קורה, איתי? או, או, וואו, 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 הכל משתגע, הכל משתגע. מה קרה, מה קרה? היה לי לאג, זהו, אתה זוכר, אמרתי הרבה זמן יש לאג? נו, היה לך רולבק כזה. רק עכשיו הכל חזר, כן. כן, בפעם אחת פתאום, כן, הבנתי. וואו, זה היה משוגע. מה זה, מי שם קובע? מי שם TNT שם? הוא איזה מטורף. יש לי 13 איירון. נעשה עם זה משהו. 3 דיימונדס. ראיתי בהתחלה, בזמן הבלוק לאג, מישהו בהתחלה עם דיימונדס. טוב. ולמה שהוא יאבד לך אותם? לא, כאילו, לא חצובים. לא חצוב. מישהו חצב אדם? אחלה. סבבה. יש לך איירון? למה פיקקס הוא נשבר לי? סטינגר, מה הבאת לי? מה זה הפיקקס הזה? אין לי שמץ. הוא לא נשבר. אני משתמש בו כבר שעה, הוא לא יורד לו דורביליטי. ייי, בוא נראה, אפשר להרוג אנשים. תקשיב, הבאת לי פיקקס שלא יורד לו דורביליטי, לא יודע מה זה. או, שיט, שיט, שיט. וואו, עשיתם את הבלוקלג הזה. איך תהרוג אנשים אחרי זה? אוי, נכון. אי, נכון, צריך להרוג אנשים. נכון. נכון. סטיגר, אני אשבר לך, הבאת לי פיקקס מוזר. לא הוריד לו דורביליטי כלום. הוא עדיין כמו חדש, כן? כן, אני יודע, אני יודע, זה פיקקס מיוחד. למה? כי זה מעקית. בוא, תודה רבה על הצ'טפייט. למה אפילו לא הבאת לי פיקקס כזה? כן, נכון, אני רציתי להביא לך פעם אחת, אבל אתה לא רציתה אותו. מה לא, בטח שלא. אתה כבר יצא, אתה כבר הכנת את עצמך. אז היית מביא בכל מקרה, הייתי זורק את זה לשני. סטינגר, פליז קום אפ. לא, סטינגר עסוק. סטינגר, כן, סטינגר פה. אפ אין כלום, אז... 4, 3, 2, 1, ו... בום! מה? פה יש דיימונד. שמעתי פיצוץ כשאמרת בום. כן, גם אני. אז לא הייתה אתה. אוקיי. נראה לי לסרטון הזה יתאים מוזיקת רקע. היי, מה? לך מפה. זה המנהרה שלי. אני לא יודע אם אני בכלל אעלה את זה עם כל הבלוק לגס. כן? טוב. אני אעלה את זה. מקסימום תצא לוזר. תצא לוזר. אני כן. אופס, בית. בית ממים. אופס, לאגים. אופס. זוזו, זה איירון שלי. זוזו. ענבים. לוקחים לי את זה. וואי, יש פה הרבה. אני רואה שחר חחר חחר בלוק. מים האלה. וואו. אחלה דבריד. או וואו. אוקיי. יו. מה? לא, באים לגנוב לי פה את איירון. פשוט מסתכל עליי כזה. יש לי 24 איירון, ארמור מלא, סטינגר. כמה לך יש? לא יודע, יש לך. הוא הביא לי את האיירון, יופי. תודה.
הוא תודה דיימונדס. יש לך איירון בכלל, סטינגר? גיא אל 12. סטינגר, יש לך איירון? קצת, 3. לא, לא יעזור. היית עשית, תתחיל לאסוף גולד שלנו למה שעולה. לא, הנה יש פה דיימונדס, אוקיי, אחר. יש 26 איירון כרגע, ואני ממשיך לחפש. מה, תודה, סגיד דקיר. Say my name, you know who I am, do, huh? ראית, אנחנו מנצלים את זה שאנחנו יוטוברים כדי לקבל דברים. יוטוברים! איך אתה אומר את זה כל פעם? יוטוברים! זה יוטוברים. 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 יוטיוב. יוטוברים. יוטוברס. רגע, שנייה. יש פה בעיה. אני עדיין יכול לשחות במים. יאללה, בואי נלך לשחות. אם אני מת עכשיו... למה שטיפול... למה לשחות? כי יש לי לאג, אז כאילו, זה מחזיר אותי. הבנתי. אל תעשה את זה. יש לי צ'ספל מהאיירון בשבילך. סבבה. אני בא עם האיירון שלי למעלה. נתחיל לעשות את סט. או, הנה עוד איירון, יופי. כך... אוקיי, סבבה, זה... או, הנה יפה. לא, שקט. יכול להיות איפה אני כל הזמן ולוקח לי את האיירון. בוף, you are a legend. תודה. אוי, עוד איירון. הוא עשה לקחת לי את הדיימונס. הוא אמר שאני אגדה. אוי, לא. אוקיי, אין זמן, יאללה, מהר, לחזור. יש לי 35 איירון. לא, דיימונס, הוא פאול. שיט. סטינגר, אני חוזר אליך. נתחיל לעשות סטינגר. מתי נפרדנו? נפרדנו, נפרדנו. בואו כבר זה לעשות צ'יפינג לי ולך. מאיפה יוצאים מפה? פה אופי ישראל. מה, מי? לא יודע. טוב, אני עולה למעלה. מה, מה זה? אוקיי, אוקיי, יאללה, אני מתחיל לחמם פה את ה... את כל האיירון. אוקיי. שלוש תנורים, יספיקו. יאללה. אוקיי. זוזו. זוזו. לא רואה כלום. איי, אחלה. אני צריך עוד קול. אוקיי, יש פה קול. זהו, זה הכל. יש גם שם. אוקיי. התחיל, התחיל, ואין לי... אין לי סט. התחיל? כן. יש לי חרב בשבילך. אם אני אצטרך לך להביא לך. אם לא יגנבו, כן. בוא תנסה להביא לי. אני פה. אוקיי. זה מסוכן, יש פה יותר מדי אנשים על זה. אני אעשה פה חור, כנס פנימה. כנס בתוך החור. תודה. אוקיי, זהו. את השאר אני כבר אכין, ואני אכין לך גם. אני צריך עוד דיימון אחד. אני אתן להם גם סטים, שיהיה להם. אוקיי. אני אעשה מכנס, אל תעשה לי מכנס. צריך לדיימון אחד. דיימון אין לי, תבקש פה מאחד מהחבר'ה. תעשה לי כובע וזה מהאיירון. אל תעמדו לי באמצע, תודה. כובע מהאיירון? דקה אני אכין לך. לא, לא, רגע, תעשה לי איירון. עומדים לי כל שנייה מול הפנים, אני לא מצליח לעשות כלום. אני עושה ככה, טוב. קח סטינגר, כנס לחור. אוי, מה? כנס לחור. כנס לחור. אני לא שזה לא נשמע טוב, ואתה... תעשה את זה. תעשה את זה. לא, בסדר, אני לא צריך תורים. אתה לא צריך, יאללה. ואני אעשה ברוץ וזהו, אני מוכן. אבל אני צריך דיימונד אחד. יאללה, אני מוכן. אוקיי, בוא נביא להם איירון לאלה. אתה צריך איירון, תגיד? או שאני יכול להביא להם? אני צריך... one diamond? תביא לי אוכל. איירון, אתה צריך תגיד? לא, לא. מספיק. אתה לא צריך? יש לי יותר אפילו. אז קחו. אתה צריך אוכל? קחו. אוכל, קח אוכל, איפה אתה? בוא. הנה, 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 דיימונד, הנה, תן לה... תן לה איירון. אוקיי, יאללה. לא, דיימונד. לא, אני צריך דיימונד אחד. צוות ישראל לעניין. אין לי דיימונד, לאף אחד אין דיימונד.
יש שם אנשים רעים. שיט, אני לא עם אופטיפיין, אני לא יכול לראות את השם. אני לא יודע מי אני אהם, טו-האק, יד דם. שכחתי לשים את האופטיפיין, אני לא יכול לראות את השם שלהם. טוב, אני הולך לראות מה הולך בחוץ. לא, אל תמין, הסתכלי. אל תאמין לי, תצפה. תסתכל. בסדר, אותו דבר, תסתכל, זה נשמע יותר טוב. אוקיי, אני פה בחוץ, סטינגר. תסתכל. יש שם הרבה אנשים רעים. יש שם הרבה אנשים רעים. There are bad people outside. רגע שנייה, אני בא להכין לי מכנסיים, ואז נשאר לכם. זריז, זריז, יאללה. אין זמן. אני מנסה למצוא את היציאה. אין פה יציאה. אולי פה? ככה. אין פה איש יציאה. נראה להם תפוחים, יאללה. אוקיי. אתה יודע מחפש דיימון? טוב, אני הולך להרוג, יאללה. כן, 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 זהו. יאללה, החוצה! וואו! כולם אחריי! אל תאמין, לי תצפה! מפליף פלינט, אחלה. אנחנו פשוט קופצים במעגלים, אוכל, אוכל, אוכל. אני רואה לך תפוחים. אריה, הוא איתי בכלל. בורח לי. שיעור? אני חושב שהוא. שיט, הוא ברח. תמיד איתי תצפה, אוכל. הוא יורה עליי תפוחים. לא היה לך יצים, איי. מניה. למה אני לא פוגע בו? שיט. תעזרו לי פה. רגע, אוי. מי זה, הוא איתנו זה? הופ, הופ, טרללה. הלו, הוא לא איתנו, נרביץ לו. או, יופי. די, לקחת לי את הקיר. לא נראה לי ש... אחח, מי זה? מי זה הזין הזה? תעזרו לי, תעזור לי. פק, פק, פק. היי, מה אתה קרא יותר? דר, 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 דר. צלב, צלב. אני יוצא עליו, אני יוצא עליו. לא לפה למים, לא לפה למים. מהר, תפוחים, נזרוק עליו. אין תפוחים לזרוק. אין לי אפשרות לזריקת תפוחים. שיט, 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 אני מת, יש לי חצי לב. פאק. איפה אתה? איפה אתה? ברחתי, ברחתי, ברחתי. איך הוא כזה, בא לי אליי, רואה שאתה די עבוד ארמור שלי, ואז אני כזה... הוא יופי, יופי, הוא מסיק לרדוף אחריי. הלו, הוא רודף אחריי. פאק. שיט. לא, לא, הוא איתנו נראה לי. אני לא יודע, אני נברך פלמי, אני לא יודע אם הוא ירוק או צהוב. תגיד שמות, אם הוא נראה לך יפרע לי. אני לא יודע, אני לא יכול לראות את השם, אני לא עם אופטיפיין, אני לא יכול לחוץ על C ואז להגדיל את השם. אני טועם פשוט חיים. אוקיי, הוא מת. יש לי הרבה איירון. אוקיי, הוא איתנו כנראה. כן, כן, הוא איתנו. חשבתי, הוא נגדי. מה אתה רוצה ממני? לא, לא אתה. לא אתה, לא אתה. הבנתי, הבנתי. יש פה הרבה בלבולים, אני מבין שיש פה בלבולים. אני לא יודע. תקן אותו עם הזה שלו שם. אוי, פגעתי בו. אוי, הרגתי אותו עם תפוחים. אוי, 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 מה זה, אתה מרביץ לישראלי, יא נאצי? אוקיי, מת. אתה מרביץ לישראלי, יא נאצי. אוקיי, אוקיי, כמה נשארנו? הרבה צהובים. מה, בגלל שהוא צהוב? בגלל שיש לו שם ישראלי? לא, לא, מישהו... יש למעלה לנשים? מישהו הרביץ ל... אני אנסה לבוא אליו. בטוח אני אקבל כמה ריפורט בגלל הלאגים שלי. טוב, נשארו עוד שלושה. וואו, איזה צוות יצרי, טוב? אוי, הפלתי אותו, הפלתי אותו, הפלתי אותו. אוי, יופי, הרגתי אותו. אוקיי. מת. סגור עליו, סגור עליו, סגור עליו. מת, מת. אוקיי. לא, הוא לא מת. זה שפה למעלה מת. הוא כל שני משנה. היה פה מישהו למעלה, הוא מת. אוקיי, יאללה, אני יורד מפה. אל תאמין להסתכל. טרררה, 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 טררה. אוקיי, יאללה, אני בא לרוג עוד. אני ירוק בירוק! בוא אלה ירוקניק! ירוקניק. ינקניק, אבל זה ירוקניק. איפה אדם? טוב, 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 תחתום עליו. תחתום עליו, יפה, יפה. אני בא לעזור לכם. הוא הולך מצד שני של האי. בוא, בוא, בוא.
אני חותך אותו בצד שני. הנה הוא, הנה הוא. תראה, תראה, תראה. תראה, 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 תראה. יאי, שיט. בוא לפה. לא? בוא הנה, בוא הנה, חבוד. בוא הנה, הנה, פגעתי בו מלא. הנה, מת, מת, כמעט מת. שיט, נניתה. טוב, יש לי בעצם. אמור לי שתגיע, לא? זר, זר, זר. זוז, זוז, זוז. הנה. אוו, יש איראן. למרות שאני הורדתי לו הרבה חיים, אבל בסדר. נגיד יאללה, בוא נלך לאדום. שאחד אדום, יאללה, איפה הוא? שם ביירו. איזה אופים אנחנו? אופים רצח, ישראלים. אה, תגיד, זה קבוצה סובה חזקה. טים ישראל פוראבר, גו, גו, גו. טים ישראל, טים ישראל. כן. לא, לא, אני עוד אותו, אני עוד אותו. כמה צפוי. יאללה. אני הורג אותו, אני הורג אותו, רגע, מה? אה, אני אומר לך? יש לך לאגים, אתה... אני מרביץ לו, מרביץ לו. מי הרג אותו? לא יודע, מישהו, לא אני. בוא נראה, כמה הרגתי? שלוש קילס. אני עיניי מרביץ לו, מה הקטע? אוקיי, אני מסיים פה את הפרק, סטינגר, אני לא... לא, רגע, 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 אני עיניי מרביץ לו. רגע, אני רואה את הריגה שלו פה בסטור מושן. אתה עדיין שם? הנה, עכשיו הוא מקבל דמת. כן, עכשיו הוא, הנה, אדום מקבל דמת, והנה דגינג, אופי נולצח! טוב שאתה נזכרת. קיצר, אני מסיים פה את הפרק כי אני צריך ללכת, אז אני מניח שתסיים את הלייב. אחלה. כן, יאללה, מקווה שנהנתם ונתראה בפרק הבא של בוף. יאללה, ביי.